ובשגרת הגזענות. שלושה מבקשי מקלט החלו לבצע עבודה בקבלנות אצל משפחה בבת ים. העירייה דרשה להפסיק את העבודה משיקוליה. כאשר דרשו מבקשי המקלט מבני המשפחה את התשלום היחסי לפרק הזמן אותו הם עבדו, הם נתקלו בסירוב. הצטרפנו אליהם עם מצלמה בזמן שהם דרשו את הכסף. היי, שלום. אני מטלוויזיה חברתית. הגיעו השלושה בחורים האלו אלינו. כן. שלגבי תשלום לעבודה שהם עשו. כן. הם לא רבו, אף אחד לא רוצה, הם לא גומרים, לא רוצים שלא לגמור את העבודה. סיכמו איתם משהו, כן. ואמר להם, בואו תסיימו את מה שאתם צריכים לעשות ותיקחו את הכסף, הם לא רוצים. הם רוצים להפסיק אתם באמצע ולקחת מה שהם רוצים. אבל לעבודה כבר הם עבדו פה יומיים? הם עבדו לא לפי שעות, הם עבדו קבלנות, נתנו מחיר והם צריכים לגמור אותו, נכון? זה מה שמגיע עדיין. הבנת אותי? זה שהם חושבים שהם יבואו וילכו ויבלבלו את המוח, אני אתן בדיוק מה מגיע להם. כך נגמר הסיפור הזה, כאשר לכושר המיקוח המוגבל הצטרפה גם מצלמה. מסירוב לשלם יצאו הפועלים עם 1,000 שקלים בלבד. זה לא כל הסכום שהגיע להם לטענתם, אבל בכל זאת משהו. מקו לעובד נמסר כי מקרים רבים נמצאים בטיפולם וכי עשרות אלפי מבקשי מקלט חשופים לניצול מצד המעסיקים הישראלים, והמדינה מתנערת מאחריות למצב.